טוב, יש תוצאות, כולם יתאר את התוצאות פה. אז לגבי איסור משהו, דבר שהוא עושה, אפילו אלף, האם אומרים טעם לפגם? אז יש פה מחלוקת בתוריס ובין, יש מפרשים שאומר שכן, כמו ההשבו, שדבר שהוא פגום, לא נאמר את ההיתר של דבר שהוא טעם לפגם, שאפילו אם הוא פגום, הוא לא בטל מיד. והספרה הוא פשוט, בגלל בהלף, אין טעם, ואפילו ככה הממשות עושה. אז בזה שיש טעם לפגם, אכפתי שהטעם הוא לפגם, מכל מקום הממשות כאן, הממשות לא בטל אפילו באלה, והטעם לא משחק, הוא משחק, הוא לא יכול להשפיע בגלל שהטעם לפגם הוא לשבר, זה לא משנה, שום דבר. זה הספרה הפשוט. אלא שהתוספות, כדי לדחות את הספרה הזאת, הוא לא מסכים לזה, אז הוא אומר, קודם כל אומר שאין פה ראייה, כבר יש מחשבים, רצו להביא פה ראייה. שהגמרא אומרת, בנותן טעם לפגם, כל זמן שזה, כל המשמע בנותן טעם, שאם זה לפגם, זה מותר, משמע שבאיסור אשר הוא, אפילו לפגם זה אסור, זה הדיוק שלה, יש מפרשים מה קורה. אבל אתה זאת דוחה את זה, הגמרא רוצה לומר שמדובר בנותן טעם, בשיעורים שנותן טעם לפגם ולא באמת. והוא כותב את זה, ועוד ובשהו במין במינו אין אתם בטל כלל אפילו באלף אז מה הוא אומר? במין במינו פתאום הוא מכניס כמין ספרה של רבי יהודו שמין במינו אין תופעה של ביטול במין במינו אתם לא מתבטל אפילו המיעוט לא מתבטל ואפילו באלף כיוון שאתם שווה כיוון שאתם שווה אז אין קמין ממינו וזה אף פעם לא מתבטל, בגלל שאין פה היפוכים כדי שהרוב יבטל את המיעוט משום שיש להם אותו טעם זה מזכיר קצת את הספרה של רבי יהודה שבין במינו אין תופעה של ביטול טוב, אבל גם הטעם בטל אז קודם כל לפי מי הוא מדבר? אם הוא מדבר לפי רבא, לפי רבא זה לא הולך וגם לפי רבא שזה להלכה מין במינו נקבע על ידי שם זה לא נכון שאתם שווה, יכול להיות שמין במינו שאתם לא שווה. אז ואם הוא מדבר לפי אביי, שמין במינו תם שווה ותם לפגם, אז אתם לא שווה. בגלל שהפגם גרם שיש פה שינוי בתם. אז לפי מי מדבר הטייספס, גם לפי רבא, גם לפי אביי, לכל אלה זה לא הולך. דבר אחד יכול להיות כזה... היה יהודה מהלכה לבוא במובן, שבדבר אחד גם הבאים הוא זה שלא מתחם, בדבר של הדיוק, זה יין ויין, זה לא משנה שזה הטעם שונה, זה שתי טעמים של יין. אבל מה זה משנה? אז פה זה אותו דבר. פה אתה משנה לפי רבא או לפי אביי? לפי אביי, אם יש מין אחד. או, אתה מלפגם לא עושה שזה לא מין או מין. זה רבי עקיבא לא מסכים איתך, אני אתן את רבי עקיבא לא מסכים איתך זה יהיה, אבל זה צריך קצת להוכיח, צריך לספור טעם הולכים לפי טעם, טעם פגום זה טעם שונה, מה אכפת לי שזה בא מאותו דבר טעם של יין מושבר וטעם של מקולקל, לכוי רואה זה מין בינו מינו בטעם אתה רוצה להגיד בגלל שזה בא מאותו דבר אני חושב שזה מוכר בין המובן, ביום שבריח חלל, אני חושב חומץ כתוב שאתה מותם יין. אבל כיווה גם באמת מתקשר. כן, כן, כן. אז אולי נדבר את זה גם. טוב, עכשיו. ועוד אם השומים במינוך, ואין אתם בטל כלל. ואפילו באלף כיוון שאתם שווה, אבל גם אתם בטל. עכשיו, הוא אומר, והפגד בשלו מינו, עכשיו הוא שיש לו קושי, והפגד בשלו מינו עשו במה שהוא. אפילו אם זה אינו מינו, עשו במה שהוא. אבל בי שאתם בטל. אז קודם כל, ואינו מינו לא יכול להגיד לה כשאתם שווה ואינו מינו זה אתם בטל בגלל שזה אינו מינו, יש פה היפוכים ואפילו ככה במה שהוא ואינו מינו לתם לשבח אנחנו אומרים שזה לא בטל בילד מכל מקום, אין לעשות תם לפגם שלא יהיה תפל חמור מן העיקר תפל חמור, מה תפל פה מה העיקר? ולא מינו אינו עושה אלא אתו מינו אלא ודאי אין חילוק בכל נותן תם לפגם כולם. מה אפשר בטייסוס? פשוט. טייסוס, מה הוא סובר? הוא סובר קודם כל באיסור משהו, בחמץ וכל זה, באמת בעיקר גזרו, העיקר שזה לא בטל זה מין במינו. מין באינו מינו במשהו, זה רק אטו מינו.
זה דבר אחד. עכשיו, מה פה היינו מינו? על איזה היינו מינו מדובר פה? אז משמע שהוא סובר שתם לגמת זה היינו מינו. נגד הסברה של אחר. שאם, מה אפשר בטסלו? אומרת, אם זה תם לב גם, אם זה תם לב גם, זה מין באינו מינו. או במין במינו, אין, לא ייתכן בכלל מצב החיצוצי של תם לב גם. וגם ברגע שזה תם לב גם, מיד שזה מין באינו מינו. אז בתם, במין במינו, לא ייתכן בכלל מציאות של תם לב גם. אז מין באינו מינו, תם לב גם זה בחייה מין באינו מינו. ובגלל שאינו מינו, אטומינו, אז לא גזרו בתם לב גם בגלל שאז אז, התפל יהיה יותר חשוב מהעיקר בגלל שמה העיקר שבמין במינו לא ייתכן שזה מגיע אף פעם לתם לב גם בגלל ברגע שזה מין במינו ברגע שזה תם לב גם זה כבר מין באינו מינו ואם זה כבר מין באינו מינו אז לא ייתכן מציאות של מין במינו בתם שהוא תם לב גם אז זה כל הזמן מין בינו מינו, כן? אז פה לא גזרו. למה? בגלל לא רוצים לגזור על אינו מינו יותר חמור ממין במינו שזה לא העיקר. אלא שיש פה איזו קושה של רבי עקיבא הרגל. שפה על הדף, בגלל השץ הוא שואל, שאם זה ככה, זה לא נכון לפי רבא. לפי רבא שהמין במינו נקבע לפי השם ולא לפי הטעם. לפי השם ולא לפי הטעם. אז יכול להיות שמין במינו תם לב גם במין במינו נחשב מין במינו השם לא ישתנה חוץ אם נגיד תפעה לא טוב שבגלל שזה לב גם זה ישתנה את השם אז זה לא, לא רוצים לדבר למה לא, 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 לא באמת? לא, זה יין פגום, מה? זה כבר משהו אחר לא, זה לא חייב יין פגום אדום ולבן, לא ביחד כל אחד בפני עצמו גם התם אולי הוא לא טעים זה לא יותר פגום בעצם השם שלו לא ישתנה אז אם זה אותו שם זה מין במינו ואפילו ככה שהיה תם לב גם אפילו משינו את תם אז זה כמו שלא מכיר רגע. אז קשה מאוד. אז לפי מי נדע? תויסטוס, לפי אביי, לפי אביי. מה אמר אישה אמרנו שלפי אביי זה לא כל כך? והיה לפי אביי זה לא... לפי רבו, זה לא נכון מה שכתוב בתויסטוס. שתנים שווה. יכול להיות שיש תנים לא שווה, זה מין במינו. אז הוא מדבר לפי אביי, ובסוף מדבר לפי רבו. אז יש פה בלבול גדול בתויסטוס. לא לפי רבו, אבל לפי רבו, לפי... על מה מדובר? זה דבר אחד. זה קושי אחד שאנחנו צריכים לפתור אותה בזאת השם. עכשיו, גם בלפי ההלכה, רואים שהמחבר פסק, כולם אומרים את זה, וגם זה נראה ככה, כהרשב"א, שצריך ביטול באיסור. גם כותב את זה מפורש, שצריך ביטול, משמע כמו הרשב"א, ולא כמו הרשב"א. וכולם אומרים, רבי עקיבא הגר והראש, כולם כותבים שמי שאומר שתם לב גם לא עושה אפילו באלף, זה רק לפי השיטת הר"ן. שבגלל שפק האיסור, כמו שהראש כותב את זה פה, הראש כותב בפורש פה. הוא מביא את היש מפרשים, פה בסימן סימן ו', הוא מביא את היש מפרשים, והוא אומר, ולא נראה. הוא אומר שלא נראה את תם לב גם עושה אפילו באלף. למה? הוא אומר, זה לא נראה. דנאי דהחמירה בהם תוירו לאיסור במשהו, מקום הכל מיני שם איסור עליהם. אבל כשהוא פג, הוא פק האיסור. היא אלפינה בנברה. אז כל ההסבר ש... מה? איזה רמה של פגום דבר? זה לא יודע. או שזה פקה מעצמות או שזה פקה איסור. או בגלל שהתרובס עושה ש... עכשיו הוא לא נקרא, בתרובס הזה הוא לא נקרא ראוי להכיר. אם זה פקה לגמרי, לא ייתכן שאנחנו מוכנים. הר"ן מכן, כן, הר"ן זה הרשב"א, הר"ן מכן, הר"ן עושה של הראש. אז יוצא כולם שואלים את הקושי הבא במחבר, אני עושה סצירה במחבר, שבצד אחד הוא פוסק כמו הרשב"א, שלא, שהספר של תם לב גם הוא לא מתחיל אז פקע איסור או שלא צריך ביטול ברוב. רוצים לומדים כמו החזון איש, אבל הפשטות במחבר, כמו הרבי עקיבא הגר, הר"ן למד את המחבר, הוא למד את הרשב"א והר"ן, אז שלפי הרשב"א צריך לבטל את האיסור, צריך רוב. אז אם זה גם צריך ביטול, אם צריך ביטול בחום האיסור, בדבר שבו שהוא לא נאמר, דין של ביטול. ומי אומר שלא צריך ביטול? הר"ן, שהר"ן אומר פקע איסור, אז שם איסור פקע, אז רק בדין יחשב איזה אסור, אבל בתערור זה מותר, ואין איסור משהו, לא צריך ביטול, לא צריך ביטול, הוא כבר לא נחשב איסור. אז יוצא סתירה במחבר, שמחבר פוסק מצד אחד כמו הרשב"א,
שכמו הרשב"א שצייר ביטול. בצד שני הוא אומר שבחומץ שיש ביטול ותם לב גם שזה סודר, וגם אם הוא משתמשים בספר של הראש זה לא טוב, אם הראש מסביר, מפרש את הטויסוס, ואני חושב שזה לא אפשר בטויסוס, מסתמר הוא לא מפרש את הטויסוס, הוא אומר לספר של עצמו, אבל זה לא ייתכן שהספר מפרש. אבל הוא מסביר שמי שאומר שאיסור במשהו לפגם לא צריך שזה כן בטל, אין את החומה שלא בטל אפילו באלף, זה בגלל שפקע איסור, וזה לא ייתכן במחבר. אז יש פה סתירה במחבר. סתירה במחבר, שבצד אחד הוא פחות, וזה כלומר הרשב"א שלא פקע איסור. ובצד שני, בתם לב גם הוא אומר שזה בטל ברוב. בחומץ פגום, נגיד הרמון, לפי הספרדים, תם לב גם בתם לב גם בפסח, זה מותר. ממש מקבל הסבר. מה? ממש מקבל הסבר נוסף, לא? אז אתה תלפתן לי. מה, מה אתה משנה? איפה ראית את זה? בדיוק. מה? לא, לא, ועוד עיקר, תאי מפיחו. לא, לא, זה משהו אחר. כן, כן, זה לא אומר תוסף. אבל זה הוא לא, זה הראייה שלו, זה לא אומר ספור. הוא לא אומר למה זה כן תוסף. טוב, זה שאלה השנייה, איך לפעד, שאלה ראשונה זה התוסף, צריך להבין את התוסף. שאלה השנייה זה הסתירה במחבר. עכשיו בואו נראה לאט לאט, הרמ"א. הרמ"א פה, בתם לב גם, ויש אומרים דאף על גם לאיסור לב גם, ומאכל מותו. אמרנו שתם לב גם זה מותר, כן? מכל מקום, הגדרה אסורה. אז הרמ"א אומר כמה ספרות פה. הוא אומר שאם אני מבשל, למשל, בוא נקרא משל. יש נגיד בשר, כזית של בשר שנתבשל בשני כזיתים של יין. והבשר פוגם את היין. אז מה קורה עם היין? מותר, כן? תם לב גם. עכשיו, מה קורה עם הגדרה? הגדרה אסורה גם לבשל בזה בשר, זה דין ראשון. למה? אפילו אם זה פוגל. בגלל זה דין שאסור לבטל את זה, אסור. אסור להתחיל לבשל בדבר שפוגם. והפרי מגדים כותב על הרמ"א, שלא תחשוב שבגלל שבהכרח זה יהיה פגום, אז מותר, כמו שטויסוס אומר, שדבר שהוא פגום מעיקרו לא גזרו, אינו פגום עטור לשבח. דבר אחד לפי טויסוס, וככה הוא נגע להלכה, שמי שמבשל נגיד זבובים, בגדרה, הגדרה מותרת, להשתמש מיד. למה? בגלל זה תם פגום. מעיקרו, זה לא יכול, לא ייתכן שזה יבוא פעם אחת לשבח. אז יש שמקשים על זה, אבל זה הטויסוס. אז הדבר כדי שהגדרה אוסרת, צריך להיות שבהתחלה זה לשבח, ואחר כך יהיה פגום. אז פה, החידוש הראשון של הרמ"א, אפילו, לא תחשוב שזה יהיה ככה פה, בגלל שאתה יכול לבשל את זה נראה קודם, ניתאים, אז גם אם בשר זה יהיה אסור. זה נכלל באיסור לכתחילה לבשל בגדר. חידוש שני של הרמ"א, שאם אתה מבשל עכשיו, נגיד עוד פעם, כזית של בשר ושתי גזיתים של שתי רביעית של יין, והיין פגום ומותר. אחר כך, אז כל התבשילים מותר. אחר כך אני מבשל בגדרה הזאת ירקות, ולירקות היין עם לשבח. אז זה עושה מדורייסה את הירקות. ועל זה כותב פה, יש מחלוקת מעניינת, שהפתחי תשובה מביא, אני לא יודע מיהודו, שכתוב ביין שבישלו בכלי בשר. אחד שבישל יין בכלי בשרי, בן יומו, והגיסו בכף חולבס, בס יומו. ואתם יודעים שזה מחלוקת בבשר וחלב בין המחבר והרמ"א, האם זה אוסר את המים או לא. זאת אומרת, אם אני מבשל בכלי בן יומו מים, בכלי בשרי בן יומו, ואני מכניס בתוך המים כפית חלבית בת יומו, האם המים נקרנת ברנק להתיר בדיעבד באופן מלכתחילה או לא? אז לפי המחבר כן, נקרנת ברנק. ולפי הרמ"א, ולפי הרמ"א זה אסור, אפילו אולי גם דאורייתא. למה? בגלל שיש שתי ספרות בתוספות, או בגלל שחוששים שהבשר והחלב
נפגשים באופן ישיר בלי האמצעות של המים, אז בלי נדברנת. או בגלל שזה נקרא נדברנת במסכת, זה לא נקרא נדברנת, זה נקרא וככה פוסקים, ככה אנחנו פוסקים, זאת אומרת, ככה פוסקים הרב. רגע, אז עכשיו הוא אומר פה, שאם אני עושה אותו דבר עם יין חם בכלי ראשון, בכלי בשרי בן יוימו, ואני מכניס את הכפית חלבית בת יוימו, אז מה יצא לי להיות לפי הרמו? שהיין יהיה אסור. אבל בגלל שהבשר נפגם על ידי היין, אז לא, אין פה חלוזית של בשר החלב. זה מותר, אפילו לפי הרמו. מקום כיוון שהחלב עצמו אינו אויסר יין, אלא מטעם שיתערב עמו בשר, והווה בבשר וחלב, ואם כן הרי הבשר פגום, אז הכל מותר. אבל הכלים יש לעשות. הוא לא מביא כל הנוגע יהודות, אני לא אומר בשתי ספרות, או בגלל שמפרדים פה הטויספוס שהכפית נוגע בכלים והטעם של הבשר הולך עכשיו בכלים ואוסר את החלב, ושתי הטעמים הולכים, אוסר את הבשר המנוע, או בגלל ששם זה נשבח. אז רואים פה חידוש גדול מאוד, רואים שיש פה תופעה שהממשות היא מותרת ופליטת טעמה היא אויסר, בבס אחד. זאת אומרת שבבס אחד, עכשיו כל הפליטת של החלב בתוך היין שיש לו בשר, מותר. אבל החלב הזה, הפליטת הזה שהיא מותר בממשות, היא נהיה אסורה בבליעה. והחובס דאס כותב על זה שלא ייתכן. שאם זה בטל, זה בטל, אז לא יכול להיות שהממשות שהיא בטלה אוסרת את הבליעה בתור התפלות. אז יש לנו פה מחלוקת, האם ייתכן שטעם של דבר שהוא מותר אוסר והדבר עצמו מותר. זאת אומרת, האם ייתכן כזה דבר שדבר הוא מותר, אבל פליטתו בשעת שהוא מותר, יהיה מותר, יהיה אסור. והפי מגנים אומר עוד יותר, הפי מגנים אומר שאם, במה שאמרנו, שאם אני מבשל בשר ביין והיין פוגם את פליטת הבשר, אז זה מותר. ואם היין הזה נופל בבשר אחר, אז זה יאסור, אפילו אם לא נרגש טעם לשבח, בגלל שהבשר שיש בתור היין הוא מין במינו כלפי הבשר. אז אפילו במין במינו הוא עושה אפילו עם תופעה של טעם לשבח. זאת אומרת שפה הטעם הוא עושה אפילו עם הממשות מותרת, ואפילו אם לא נרגש את הטעם. שזה מוזר מאוד, לא? טוב, הרמב"ם ממשיך. עוד שאלה אחרונה, לפני שאולי נחזור קצת על השאלות, כדי שיקלור. עוד דבר. הרמב"ם מביא הדין השלישי של הרמב"ם, שאם באותו סיפור יש לי כפית של בשר שנכנס ביין, שזה טעם לפגם, אז אמרנו שהיין הוא מותר. למה? בגלל שלגבי היין הפליטת בשר שיש בתור הכפית הוא לפגם, אבל הגדרה היא אסורה. עכשיו שאני מבשל עוד פעם בגדרה מים, בוא נגידו, אורז, או משהו, ואני מכניס פעם שנית את הכפית. אז פה הכפית לא תעשה. או אם אני מבשל את זה עוד פעם מגבירה, ואז זה נקרא נד ברנד. ככה קודם, אתה זה שר שם מסביר שזה נד ברנד, שזה גם מוזר מאוד. ירדי נד ברנד, אף פעם לא אמרנו לי, הם קוראים את זה נד ברנד היתר. זה לא נד ברנד, תם לב גם, זה נקרא אתר עד כדי כך, אז זה אתר וזה גם יכול לעשות. הכוונה, השאלה מה אנחנו אומרים בנד ברנד, האם זה צריך להיות, מה שלא איסור זה נקרא אתר. אז מה זה נד ברנד? הפשטות, יש גם פה את השאר שמגדיר את זה נד ברנד. דמידי ואיסורי כל אחד יקרתי מכלל עשו עד סוף העולם. הפשטות של נד ברנד היתר זה מה שזה, יש פה חלב שזה מותר, יש פה בשר שמותר. נדרדר טעמם, חוזק טעמם, כלי שני, כלי שלישי, אז עכשיו ברמה כזה של טעם קלוש, אם נפגשים, אין להם מספיק כוח
לייצר שם איסור. זה דבר, זה דבר. אבל דבר שהוא אסור, שיש לו טעם איסור, כל הזמן שאתה יכול לדרדר את טעמו כמה שאתה רוצה, אם אתה מרגיש אותו, זה אסור. כמו בדרשה. אז פה מה קורה פה בטעם לפגם? שטעם לפגם הוא היה טעם גמור, הוא היה לשווה, כן? הוא ידרדר טעם, הוא יהיה לפגם, הוא נכנס בחלה, ביין, הוא נהיה טעם לפגם, אבל אם הוא נכנס בתוך הגדרה והגדרה נותן טעם לשבח, אחר כך למשהו על ירקות, זה יהיה כן עושה. ואחר כך אתה עושה את זה פעמיים, אז פעם שנייה, אפילו אם הוא נותן טעם לשבח בירקות, זה יהיה מותר בגלל שקלש הטעם, זה נקרא, זה יותר דומה לנדברנה דהיתר או לנדברנה לאיסור? למה? היום, למה זה, איך שזה נכנס, זה לא טעם אסור. למשל בבשר וחלב, שבו נשאלתי... מה אכפת עם ההיסטוריה? אז גם בבשר וחלב זה ככה, למה זה היום זה משביח לי את הדפשי. בבשר וחלב אמרנו את הסברה, שכל אחד מותר, וכדי... אבל למה זה היום אני מקבל טעם, בבשר וחלב יש לי טעם לזה. אתה יכול להגיד לי, לא אכפת לי באיזה שלב זה היה מותר, אז עכשיו זה טעם פעם... שלב שני שם, הוא טעם, זה מה שהוא עכשיו היה טעם, זה שאתה לא על מי לספור. אבל אני לא מסכים, למה? בגלל זה, וזה נגיד לספור. הספרה של טעם, נד ברנת הוא לא ספרה של, בגלל שהטעם שם קלוש מותר, זה לא הספרה. אם זה היה ככה, אז כל פעם... ספרה של טעם כזה לא עושה. אז כל פעם, מה אכפת לי שבשלב ההיסטוריה היה אסור, איסור, איסור, הוא הייתה, התוצאה היא שזה קלוש או לא קלוש. אם המודד הוא הקלוש, אתה צודק. אבל אם המודד הוא לייצר איסור או להרגיש איסור. אז לייצר איסור, אני מבין שאם יש פה שטן די תרע בעצם, הם לא יכולו לייצר איסור. בגלל שזה יותר מלכנו שהפגישה של האיסור יהיה מחדש איסור, אני מסכים איתך. אבל אם הטעם האיסור היה טעם האיסור האורגינלי, והוא עבר בתהליך שהוא היה מותר ועכשיו הוא חוזר להיות אסור, מה אכפת לי שהוא עבר בתהליך? כתוב בנת ברנת, שמי שהולך בכאלה תהליכים, זה לא עושה. זה דוגמה, אתה אומר דוגמות. אתה אומר ככה, אני בסדר. יש לומר שגם להעיר בן אדם ישן זה גם לא כל כך קל, כן. יש לומר שגם להעיר בן אדם ישן זה גם לא כל כך קל, כן. מה אתה רוצה? זה הכיוון שלנו, אתה רוצה להגיד שפה יש חיסור חדש. אז רגע, אתה אומר משהו כבד, אתה אומר משהו כבד, אתה אומר שטעם זה לא גילוי של הממשות, זה דבר אחר. אם הטעם הוא גילוי של הממשות, אני לא מביא אותך, ולא מביא אותך גם. אם הטעם הוא אוסר בגלל שהוא ניכר, או בגלל ניכר שהוא ניכר של הממשות, או בעצמו, כמו שאולי ברשב"א זה אפשר, שעצמו בזה שהוא נרגש, שהוא נקרא ניכר שהוא חלק מהאוכל. יכול להיות או ככה או ככה. אם זה ככה, אם זה פשט, מה אכפת לי שהטעם הזה הלך לפני חמש דקות היה מותר? עכשיו הוא עזור. ואמרנו שטעם קלוש באיסור, לא פוקע, שם איסור. אם אני מבין שזה, כל טעם הוא רק מכיר ממושות, גם נד ברנת יתר אני גם לא אוהב. למה נד ברנת יתר הכי? לא, בגלל פה אין לך איסור. אבל למעיס אני מרגיש שאתם ביחד. אבל למעיס זה בחלל משתם קצר. הבריאות. אז נגיד אותו דבר בקדם מצב שזה הגיע ככה, אם אני רק אומר... אני אומר לך, פה עוד פעם, נעשה לך משהו שגם כתוב בשער וגם כתוב מכל הפוסקים. שהיתר בין נד ברנת איסור בין נד ברנת יתר, פה אתה מכניס איסור. וכדי לייצר איסור אתה צריך רמה כמו חשמל. כדי שזה משהו קורה, האיסור חל, צריך להיות שיש רמה של טעם, נגיד עשר. פחות מזה זה לא נקרא טעם לייצר איסור. אז אין לי שום בעיה, להשתהם. זה מותר, מותר. בספרדים מותר לך תחילה, תאכל את זה לבריאות, לך תחילה לדרנה. אין לך בעיה. אין לי בעיה. אז זה מותר. אתה מחדש איסורים לגבי הפרק? מותר. מה שאין כן דבר שהוא אסור. שהוא אסור בגלל שהוא נחלש, הוא נהיה קלוש, מה זה לא מותר, זה אסור, לא פקע איסור. אז עכשיו אם, מה זה הנד ברנת הזה החדש? אם הטעם הוא הגילוי של האיסור, מה אכפת לי שלפני חמש דקות הטעם היה במצב בחיצים של שהוא מותר, וגם הוא יכול לעשות את הבליה כמו שאמרנו, אז האיסור לא פקע לגמרי, אז ודאי שזה אסור. אז כולם פה מסכימים שזה אשר מותר. מוזר מאוד. ואם הטעם של עצמה, אבל זה לא גילוי למה זה מותר, למה זה מותר? אז יאי, אם אומרים שטעם זה משהו חדש, אז אולי צריך לחדש חידוש, ואם אין לך מספיק טעם של איסור, זה כמו בשר וחלב. אבל הוא עצמו אסור, אבל הוא עצמו אסור. מי אמר שעצמו אסור? אם זה דבר שהוא חיד, אם זה לידה חדש, אם זה פן חדש של האיסור שצריך להוליד אותו, אז אולי צריך תנאים להוליד אותו. כדי לייצר אותו, אולי גם צריך פה, אז זה אפשר לדבר. זה כבר לא, זה לא כבר מופע. להגיד שאם זה דבר חדש,
אז כדי לחדש חדשים צריך דברים, צריך תנאים, ואין לך את התנאים כדי לחדש. יכול להיות? לא, אבל עכשיו שהוא ניתה, שהוא ניתה בשלב שני. הוא ניתה ואחרי זה הוא נעשה. אז מה קורה? זה כמו פרישון יותר חלש, או זה דבר חלש לגמרי. זה אחד מהחקירות שאנחנו צריכים להבין כדי להבין פה מה קורה. למה אפשר להגיד שמתי שזה מוליד טעם כזה שמולד על ידי כזה דבר, אז נכון שאני טוען בטעם, אבל זה מתחדש בין הדברן שכזה טעם הוא לא אסור. כזה טעם שהוא נולד על ידי, הגיע לפגם, ועוד פעם לפגם, עכשיו יש לי איזה טעם, זה כמו תמצית אחרת, זה כמו...